שלום, קוראים לי עמי, אני היזם של One to Tricks, כשהחזון הוא לאפשר לכל ילד, לכל ילדה להצליח במתמטיקה. אני רוצה להתמקד בשלוש דקות האלה, בעיקר בפתרון שלנו, וביכולת שלי להוביל את One to Tricks. ממש בקצרה, מצב לימודי המתמטיקה הוא לא טוב בעולם, יש המון ניסיונות לשפר את זה, כשלא מצליחים, גודל השוק הוא במיליארדים, יש תחרות גדולה, אני רוצה רגע להיכנס לפתרון ובמה הוא שונה. עשרות שנים מנסים לשפר את דרכי ההוראה של המתמטיקה, בארץ זה מהשיטה המבנית, ואחרי זה הייתה השיטה הסינגפורית, שהייתה מאוד התרגשות, כשהביאו אותה, התרגשות מאוד גדולה, אחרי זה הייתה תקווה מאוד גדולה בפתרונות הדיגיטליים, כמו של מטיפיק, שעשו עבודה מדהימה, אבל עדיין אין תוצאות, ולכן השינוי חייב לבוא צריך להיות פה שינוי תפיסה מהותי. והשינוי הוא, במקום להתמקד בהוראה, להתמקד בלמידה. זאת אומרת, לקחת את השיטה הקונסטרוקטיבית לקצה. וכדי לראות שזה עובד, אני עשיתי MVP מורחב. בעצם מה שעשיתי, בניתי סביבת למידה עצמית לילדים, מכיתה א' עד ג', טיפה עד כבר חומר של ד', ועשיתי פיילוט בבית ספר ניר צבי, כשבמשך חודש וחצי הילדים הכי מתקשים בכיתות א' וג', באו והייתי פותח להם את הלפטופים, הם היו עובדים בסביבה הזאת, באתר, ואחרי חודש וחצי, מממוצע מתוך 14 תרגילים שהם פתרו בהתחלה 2.3, הם הגיעו ל-13.1 תרגילים מתוך 14, שזה קפיצה משמעותית, והילדים נהנו, הם לא רצו לצאת להפסקה, כי הם סוף סוף הרגישו שהם מצליחים. עכשיו, הדרך שאפשר לדבר מתמטיקה עם ילדים מההתחלה היא באמצעות הוויזואליות. בעצם אני יודע ללמד את כל המתמטיקה של בית ספר יסודי בצורה ויזואלית. ככה שיש כדורים שהם מתחברים, הם מתחסרים, משתכפלים, מתחלקים, כדור אחד של 10 נפח ל10 כדורים של אחדות, העיגולים נשברים לשברים, ובעצם המון אנימציות שעובדות על הצד הפסיכולוגי. וככה אפשר בעצם לדבר איתם מתמטיקה. עכשיו, מעבר לזה שהסביבה כבר נתנה תוצאות, והמטרה היא להגדיל אותה, בעצם היא stand alone, אפשר ללמוד בה לבד, וגם יכולה להתחבר כעזרה לכל שיטת תורה, כי היא מתייחסת לקור של המתמטיקה. ואני בהחלט חושב שהבתי ספר בין כה וכה יצטרכו לעבור איזשהו שיפט מהוראה לתמיכה בלמידה, ובתחום של המתמטיקה אני מקווה ש-One to Tricks באמת תהיה חלק גדול מהמעבר הזה. אני מהנדס תוכנה כבר עשרות שנים, הייתי CTO בסטארט-אפ, ככה שיש לי את הרקע הטכנולוגי. יש לי גם תואר בתיאטרון קהילתי, אני מלמד מתמטיקה מאז שאני בתיכון, באופן פרטי, לימדתי שנתיים גם בבית ספר דמוקרטי. זה התשוקה אולי הכי גדולה שלי, זה ללמד ילדים מתמטיקה. אני רוצה להודות לכם, אני מקווה שאנחנו באמת ניפגש, אני אעבור שלב. יש לי עדיין הרבה מה להגיד לכם, אני מבטיח לא לשכוח יום אחד, ש-One to Tricks תהיה בכותרות, להודות לכם, אז נתראה ותודה.